את המגזין שלנו פותח תחקיר של המפצח על אדמות הסוכנות היהודית באזור ירושלים. שלום לאבי עמית. ערב טוב, אושרת. ספר לנו מה השערוריה התורנית שם. אנחנו מנסים להבין איך שטח עצום בלב מבשרת, 51 דונם, שהוחכרו לסוכנות היהודית לפני הרבה מאוד שנים כמעט בחינם, מוצאים את דרכם לשינוי ייעוד מציבורית לפרטית, מסחרית, רק בתקופה האחרונה. ואם לא יחול שינוי של הרגע האחרון, מחר ייסגר המכרז הזה, סכום של 250 מיליארד שקלים, שפשוט ייכנסו לידי העובדים של הסוכנות. איך כל זה קורה? בואי ונראה את התחקיר. בואו נחסים את זה שם בגינה, נכין את זה ליד הגדר. טוב, חבר'ה, לכן נניח אותם פה ב... לא, תשקיף, תשקיף אותם, שלא יראו אותם. את זה אלה צריך להגביע. טוב, ככה, בואו נעשה איזושהי חזרה קטנה. ככל שהמועצה הולך לעלות, השלטים מעוברים מעבר לגדר, מעוברים לגדר, 10 חבר'ה מתפזרים בקהל, מניפים את השלטים, איכשהו עולה לבמה. משרוקיות, לא נותנים לו לדבר עד שאני לא מתחיל את האקט. הם לא יבינו מאיפה זה בא להם, זה יבוא מפה, מפה הם לא יבינו. אם לא נצליח לעצור את המכרז הפעם, הרכבת נסעת, לא תהיה לנו עוד הזדמנות. אנחנו נמצאים באחת מעתודות הקרקע היקרות ביותר שנותרו באזור המרכז. 51 דונם שהוחכרו לסוכנות היהודית כדי שזאת תקים כאן מרכז קליטה. אז איך קרה שהקרקע הזאת, שהוחכרה כמעט בחינם לסוכנות, משמשת היום כדי להקים מרכז נדל"ני יקר ערך? באנו לפצח את שיטת הסוכנות להשבחת נכסים. הלו. שלום, מר שירנסקי. אני מנסה להבין על הקרקע שיושב עליה מרכז הקליטה במבשרת, קרקע שהוחכרה לך... למה אתה מתקשר לי בטלפון שלי? למה שאני פה תתקשר לדבר שלך? לא, רציתי דווקא לשאול אותך כמה שאלות. הלו? אני קורא להם הסוכנות החשאית. הכל אצלם בשושו, הכל אצלם בסודי סודיות. בסיפור הזה יש בעיקר סימני שאלה. פרוטוקולים שנעלמו, מסמכים שעבדו, תיקים שנגנזו. אבל עובדה אחת דווקא ברורה מאוד. ביום ראשון הקרוב, גמלאי הסוכנות היהודית, זו שהוקמה כדי לקלוט עלייה, יחגגו את הפיכתם ליזמי נדלן. כל השטח הזה זה מרכז הקליטה? יש פה שטח של מתחם די ענק, שמתוכו 51 דונם מתגוררים בו. מרכז הקליטה בעצם יושב בלב מבשרת? בפופיק של מבשרת. כרגע אנחנו שומעים באופן תמוע שהמתחם הזה הולך להימכר. קרקע שנתמה למטרת שהקמת מרכז קליטה עוברת לידיים פרטיות בדרך לא מובן. אפשר לרוץ? מה הבאת לי, עינת? אז הבאתי לך כמה מסמכים שמלמדים אותנו טיפונת על השיטה שבה הועברו משאבי ציבור מידיים שלנו, של הציבור, לידי סביבות ה-1300 עובדי הסוכנות היהודית. כסף שלא ברור איך הוא עבר. אז המסמך הראשון שאני רוצה להראות לך זה חוזה החכירה. ב-1983 בעצם הסוכנות היהודית מקבלת את הקרקע הזאת ממנהל מקרקעי ישראל בהסכם חכירה ל-49 שנה כדי להקים עליו מרכז קליטה. מאוד ברור. ברור מאוד. תן לי לראות אם הבנתי נכון את הסיפור. הקרקע הזאת פה של כל המרכז קליטה הייתה הקרקע של מנהל מקרקעי ישראל. נכון. מנהל מקרקעי ישראל מחכיר את הקרקע הזאת לסוכנות כדי שהיא תקים פה מרכז קליטה. דמי חקירה סמלים של 1,190 שקל לשנה. עכשיו לקפוץ שני עשורים בזמן ונגיע לשנת 2005. אז בחודש יולי 2005 מתקבלת ההחלטה הזו. הנועל הזה קובע באילו תנאים יוכל המינה לאשר שינוי ייעוד מקרקעים ממטרות ציבוריות למטרות פרטיות / מסחריות. לגבי שטחים כמו השטח הזה שאנחנו יושבים עליו. מעולה, אז הם, יש להם נועל מסודר, הם יכולים לקחת את הקרקע הזאת. יפה, יפה. אלא מה? שאם אתה נכנס לתוך הנועל וקורא אותו קצת, אז אתה רואה שהמינהל יהיה רשאי לאפשר שינוי ייעוד, ושגודל הנכס אינו עולה על 7 דונם כולל. ופה אנחנו מדברים על? נכס של 51 דונם. אז איך בכל זאת הם עשו את זה? איך הם עשו את זה? עשו אבא ונתחכמה. ברשות מקרקעי ישראל, זו שבדרך כלל לא ממש ממהרת לעבוד בשבילכם, היו במקרה של הסוכנות חרוצים מאוד, ולא סתם. חלון הזדמנויות של 40 יום עמד לרשותם מרגע שהנועל נכתב ועד כניסתו לתוקף. כמו שאתה רואה, תאריך ההחלטה, 27 ליולי 2005, כניסה לתוקף, 4 בספטמבר 2005. בחלון ההזדמנויות הזה חייבים להספיק ולשנות את ייעוד הקרקע במבשרת מציבורית לפרטית, החלטה שמשמעותה מאות מיליוני שקלים. המסמך הזה זו החלטת
מועצת מינהל מקרקעי ישראל, שמאשרת את שינוי ייעוד הקרקע ממטרות ציבוריות למטרות פרטיות. אם הם רוצים למכור את זה עכשיו, לממש את הנכס הזה, הם ימכרו אותו בתור מרכז קליטה, אף אחד לא יקנה את זה. מי צריך לקנות מרכז קליטה? מי יקנה? אבל ברגע שהם עושים לו שינוי ייעוד למגורים, הם בעצם הפכו את הגרוש השחוק ליהלום. הפכו אותו מדבר שאף אחד לא יקנה אותו בשקל, כרגע ל-300 מיליון מחיר התחלתי. קרקע שיהודה ציבורי, והיא קרקע שנרכשה מכספי תרומות ומכסף ציבורי, הקרקע הזאת באורח פלאי התבצעת בספסרות לכיסים פרטיים. תמדת את התרגיל. איך אנחנו נהיים עובדי סוכנות ככה? זה באמת אני שואל, אני מת להיות עובד של הסוכנות. מה אני אומר? יש כאן שאלות באמת תמיהות גדולות מאוד, והריח הוא באמת לא טוב. אבל הריח רק מחריף. יומיים בלבד אחרי שייעוד הקרקע משתנה, עוד החלטה מגיחה לאוויר העולם. אז כאן יש לנו עוד מסמך. החלטה מאוד לקונית, כמו שאתה רואה, חתימה, אין, קשקוש. איננו מאשרים ביצוע העברת זכות הסחירות הנ"ל. משם הסוכנות היהודית, לשם הקופה לתגמולים ופנסיה. מה זה הקופה? קופת הפנסיה והתגמולים של הסוכנות היהודית, ששייכת לעובדי הסוכנות ולסוכנות עצמה, אבל הרווחים שלה הולכים לעובדים. בעצם במילים אחרות, מה שקורה פה זה לוקחים קרקע של המדינה, מעבירים אותה לסוכנות בהסכם חכירה, הסוכנות מעבירה את הקרקע לקופת הפנסיה של העובדים, עכשיו רוצים למכור אותה. עכשיו רוצים למכור אותה, ולא סתם, ברבע מיליארד שקלים מינימום. הלו. שלום, חיים. תשמע, יש לי בקשה, באיזה נושא אתה רוצה לדבר? אני מנסה להבין איך קרקע שהוחכרה לסוכנות למטרות ציבוריות עברה לידיהם של קרן הפנסיה. אבי, אל תתחיל לשאול שאלות. תפנה למשרד דבי משה, לתקשורת, תדבר איתם, אוקיי? אבל אתה יושב ראש קרן הפנסיה. אתה לא חושב שמתפקידך לתת גם כמה תשובות? אנחנו מנסים להבין ל-51 דונם שהוחכרו לסוכנות היהודית למטרות ציבוריות של מרכז קליטה, מוצאות את דרכם לידיים הפטריות. נתתי לך כתובת, ביי. כרגע מדברים על להרוס את הכל ולבנות פה שכונת יוקרה. יביאו בולדוזרים, יפנו פה את הכל, ירימו פה בניינים של 6-7 קומות עם איזה פארק באמצע, עם שכונה יוקרתית. וימכרו פה כל דירה במעל 3 מיליון שקל. מה אכפת לכם שמפנים פה את המרכז קליטה והופכים את זה לשכונה יוקרתית? דווקא זה נשמע לי טוב לאנשים שגרים פה. אם החליטו שסיימו את התפקיד של השכונה הזו, אנחנו מבקשים שהאדמה הזאת תוחזר לתחום מבשרת ציון או למינהל קרקע ישראל, וזאת תשווק אותה בפרויקט עם פתרון למחוסרי דיור לזוגות צעירות במדינה ישוב. למה שיבואו קרישי נדל"ן? די עם השחיתויות, נמאס כל השחיתויות האלה במדינה, די תפסיקו. אבל עד שהן יפסיקו, לדודו ולחבריו אין ממש ברירה, הם חייבים להילחם ומהר. השבוע הגישו עתירה לבית המשפט בדרישה לעצור את המכרז על הקרקע שמסתיים מחר. בינתיים הם מנסים לעשות את מה שנותר לאזרחים מודאגים לעשות, מחאה אזרחית. היום היה אמור להיות דיון דחוף בכנסת על הסיפור הזה, הם ביטלו את זה בדקה ה-90, אז הוצאנו בעצם בקשה דחופה ליועץ המשפטי לממשלה לעצור את המכרז קודם כל, שלא נבוא שבוע הבא לכנסת ויגידו לנו זה כבר הרכבת יצאה מהתחנה. אני חושב שאנשים עוד לא מבינים כמה עמוק הבעייתיות של הסיפור הזה. זה לא הסוכנות היהודית, זה הסוכנות נדל"ן. זה הבעיה. אשכרה סוכנות נדל"ן. בבקשה, הנה, הוא עומד לעלות, הוא עומד לעלות. אריאל, אריאל, בוא תחזור אליהם, אתה תהיה איתם למטה, אוקיי? יאללה, בוא נלך, אנחנו בוא. אבל לפני שאנחנו רוצים להצביע, להצביעים שלו, אנחנו... בוא מפה, יותר סוכנות. תניח אותם, תניח. עזוב, עזוב, עזוב. יש עוד? יאללה, בוא נלך, אנחנו בוא. יאללה, בוא. אבי, איך שהוא עליה משורקיות וזמבורות? אי, אוי, אין לי בטריה. לא, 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 בוא, בוא עוד. שים את השיר, שים את השיר. תושבי מבשרת ציון, תתעוררו. בעוד 3 ימים עלול להימכר מרכז הקליטה ללא פתרונות דיור לצעירים. מדובר על עשרות דונמים
בלב היישוב מבשרת ציון. בימים הקרובים תגיש העמותה עתירה לבית המשפט בהתאם לחוות הדעת המשפטיות שהולכו על שולחן המועצה. תושבי מבשרת ציון, בואו לא נפספס את הצ'אנס האחרון לבית במבשרת. יאללה, בואו נקפל את הציוד, חבר'ה, קפלו את הציוד. כן, אבי עמית עדיין איתנו. תראה, השערוריה פה היא כפולה. זה לא רק שהם עושים קומבינה על אדמות מדינה, זה גם כל המקום הנוראי הזה שהעולים שם חיו בהזנחה פושעת. פשוט, מה יקרה איתם עכשיו? הם סתם מפונים? מה הסוכנית אמורה לעשות איתם? זאת שאלה טובה. הסוכנית התחייבה בבית משפט שתוך שנתיים מוצאת פתרון לכל אחד מ-1300 העולים, כבר לא עולים, גרים שם הרבה מאוד שנים. בתוך שנתיים. שנמצאים שם במקום, בתוך שנתיים, שהם לא יפונו משם, גם אם הקרקע תימחר. זה מה שמבטיחים בסוכנות. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב, אבל את יודעת, הסתובבנו שם השבוע, זה פשוט מדהים לראות את המקום הזה. הזנחה פושעת, הילדים מסתובבים ברחובות כאילו אין להם בית, שתי משפחות בכל דירה. מאוד מאוד לא נעים מה שקורה שם. בואי נעבור לתגובות לכתבה. מרשות מקרקעי ישראל אומרים, לפני כ-10 שנים אושרה על ידי הגורמים המוסמכים במינהל העברת הזכויות בנכס המדובר לידי קופת הפנסיה של הסוכנות. לפיכך, רשות מקרקעי ישראל אינה הכתובת לשאלות, הואיל ואין לה כל מעמד וקשר לשימוש בנכס. זה רשות מקרקעי ישראל. בסוכנות היהודית אומרים, שימי לב, מכירת הקרקע במבשרת התבררה במסגרת הליך משפטי שהתנהל אשתקד. בית המשפט קיבל את העברות של כל הצדדים ואישר את ההסכם אליו הגיעו. הנכס לא נמסר לידיים פרטיות, אלא לקופת הפנסיה, מנהלת כספים של גמלאים שהקדישו חייהם לעשייה ציבורית כדי להבטיח את עתידם בהיעדר מקורות תקציביים אחרים לתשלום הפנסיה. קופת הפנסיה שילמה לרשות מקרקעי ישראל את כל התשלומים הנדרשים בחוק. יצוין כי שינוי הייעוד בטאבה למגורים נעשה כבר בשנת 1978. חייבת להגיד משהו על התגובה הזאת. מה זאת אומרת היעדר מקורות אחרים למימון הפנסיה של העובדים? אין לסוכנות מספיק כסף, ככה הם אומרים. הסוכנות שולמת על אוצרות נדלן שלא שייכים לה, ושיפסיקו לקחת את זה מהציבור. מבנה קטן ככה במרכז תל אביב, שיושב על שטח עצום. ונגיד עוד דבר אחד, היועץ המשפטי לממשלה קיבל פנייה, הוא צריך להחליט ומהר, כי מחר נגמר הסיפור הזה. ומילה 433 אומרים לנו שהם בדקו את התיק והעבירו אותו להמשך בדיקה בפרקליטות. תודה רבה, אבי עמית.